מחסמים לסיכויים, זהו שמו של הכנס שהתקיים ב-4 באוגוסט על ידי עמותת סיכוי. נמצא איתנו רון גרליץ, מנכ"ל שותף בעמותת סיכוי. שלום רון. שלום. לפני שנדבר על הכנס, ספר לי קצת על עמותת סיכוי. עמותת סיכוי זה ארגון שמשותף ליהודים, לערבים, פלסטינים, אזרחי המדינה. אנחנו עובדים ביחד, ערבים ויהודים, בשביל לקדם שוויון בכל התחומים והרמות בין האזרחים היהודים לאזרחים הערבים פלסטינים בתוך ישראל. העמותה הוקמה ב-1991, אנחנו קרובים לציון 20 שנה לפעילות העמותה, שבה אנחנו כאמור עובדים במשותף, יהודים וערבים מהזרמים המרכזיים בחברות שלהם, בחברה היהודית ובחברה הערבית, לקידום שוויון. מה אתם עושים בפועל לקידום שוויון כזה? אנחנו מאמינים שהבעיה בישראל בנושא השוויון קשורה למדיניות של הממשלה כלפי האזרחים הערבים. ומכיוון שהבעיה שם, אנחנו גם מאמינים שהפתרון שם. אנחנו עובדים מול הממשלה לקדם מדיניות שוויונית, בתחומים וברמות שונים. אנחנו עובדים על הקצאת המשאבים בתקציבי רווחה, תקציבי חינוך, תקציבים בתחום של התשתיות. אנחנו עובדים בתחום של ייצוג הולם, בזכות של אזרח ערבי להיות מועסק במדינה כמו הזכות של אזרח יהודי. אנחנו מזהים את הסיבות לאי שוויון בין יהודים וערבים, ועושים פעילות של אדבוקציה מול משרדי הממשלה לקדם מדיניות שהיא שוויונית. אז מה החשיבות של הכנס הזה בעיניך? המפגש הזה של יהודים וערבים, דווקא בימים האלה הוא מפגש מאוד חשוב. אנחנו בתקופה שיש כוחות חזקים ורוחות חזקות שפועלים נגד שיתוף בין יהודים וערבים ונגד המאבק לשוויון בין יהודים וערבים. ואפילו הייתי אומר נגד הזכות של יהודים וערבים לעשות דיונים משותפים. אז למי בעצם הכנס מיועד ומה בעצם יהיה בו? הכנס מיועד לאנשים מהחברה האזרחית, לארגונים שעוסקים בכל הנושא של יחסים בין יהודים וערבים ובמיוחד במאבק לשוויון בין יהודים וערבים. כמו שאמרתי, ארגונים ערבים, ארגונים יהודים וארגונים משותפים. הוא כמובן מיועד לאנשים ממשרדי הממשלה, אנשים שעמותת סיכוי בקשר איתם במסגרת המאבק שלנו לשוויון, ולאנשים מהרשויות המקומיות הערביות, שגם להם יש תפקיד חשוב ביותר במאבק לשוויון. מה שהולך להיות בכנס, אנחנו הולכים להציג מודל חדשני שפיתחנו בעמותת סיכוי. זה מודל שמציע שיטה למיפוי ואיתור החסמים מוני שוויון במדיניות הממשלה. אני חושב שאני צריך להסביר. כמעט בכל המקרים, הסיבה לאי שוויון בין יהודים וערבים זה לא חוק שקובע שבית הספר בכפר קאסם יקבל פחות כסף מבית ספר בהרצליה, אלא זה מערכת מאוד מורכבת ומסובכת וותיקה של חסמים שגורמים בסופו של דבר למדיניות להיות לא שוויונית. חסמים שנמצאים גם אצל משרדי הממשלה וגם בחברה הערבית וגם ברשויות המקומיות הערביות. ואנחנו מבינים שבשביל ליצור פריצת דרך במדיניות של הממשלה, אנחנו צריכים לאתר ולזהות את החסמים האלה. פיתחנו מודל שנקרא מטריצות החסמים. אנחנו נציג את המודל הזה בכנס, את המודל החדשני שפיתחנו, וגם נציג את האופן שבו יישמנו אותה על מדיניות של הממשלה בתחום הרווחה ובתחום המשפטים. בכל מקום נציג את המודל, נציגי הממשלה, הדרגים הבכירים ביותר, יגיבו גם למודל וגם לממצאים שלנו, ונקיים דיון משותף בסוגיות האלה. אז נשמע אם כך שזה מודל שאפשר גם להעביר אותו הלאה לגופים אחרים? בהחלט ככה. הכוונה שלנו זה להציע את המודל הזה לחברה האזרחית, לארגונים שעוסקים בקידום שוויון בין יהודים וערבים, ואולי גם לארגונים שעוסקים בקידום שוויון בתחומים אחרים, ושישתמשו במודל הזה בשביל לגרום לשינוי של מדיניות הממשלה. ולהבטיח לכולנו חברה יותר טובה וחברה יותר שוויונית. אני באמת מזמין את כולם להגיע לכנס הזה ולשמוע אותנו וגם להשמיע. תודה רבה. המון בהצלחה, רון. תודה.